גם הזמנתי את מאיה, שהיא עובדת איתי כבר 1.5 שנה בחוג אילוף שאנחנו עובדים, וילדים מדהימים. ומבחינה מקצועית גם, אני חושב שיש לה מה להגיד על הכלבייה הזאת, כי אני חושב שאנחנו התפתחנו מקצועית. אנשים שבאים לאמץ יוצאים עם כלב שמתאים להם, ואנחנו לא נדחוף להם כלב כי אנחנו רוצים למסור אותו. אני מצטער שאני עם קביים. בוא, לאן אתה הולך? אתה רוצה כיסא? קצת קשה לי לעמוד. יאללה, שב. טוב, אז אני מאיה, אני מאלפת כלבים במקצועי כבר קרוב ל10 שנים. ב3 שנים האחרונות אני כלבנית טיפולית. אני עובדת עם ילדים, צרכים מיוחדים, נורמטיביים, על כל קשת הצרכים המיוחדים שתרצו. את רוב שנותיי העברתי במרכז הארץ, בתל אביב, במקצוע, את רוב שנותיי במקצוע. ולפני 2 בערך עברתי לאזור. ובכלל חיפשתי כלבייה להתנדב בה כדי להשלים שעות שקיבלתי מלגה ללימודים. ואז הגעתי לעין איילה. והקליק היה ממש בהתחלה, אני זוכרת שפגשתי שם את אור, ומהר מאוד נוצר חיבור. ומי לבוא ולהוציא כלבים ולטייל איתם, ולהוציא כלבים ולטייל איתם, השעות של ההתנדבות כבר לא עניינו אותי, וזה הפך להיות אומנות, וזה הפך להיות לבוא ולעשות פעילויות. והיום אני לוקחת חלק מאוד נכבד בכל מה שקשור בהרצאות בבתי ספר לילדים, סדנאות חווייתיות של איך ללמד את הדור החדש שלנו, לחיות נכון עם כלב, להתנהל נכון עם כלב, לגשת נכון אל הכלב, כמו שאור מספר על התגובה שהילד נתנו שם, אז אני פוגשת המון תגובות כאלה, ואחד הדברים שאני הכי מעריכה בכלבייה הזו, זה באמת, כמו שאור אמר, מה שדני מביא איתו, זה את האכפתיות והקהילתיות, והרצון לתת ולהעניק וללמד ולתת ערכים. אנחנו מעבירים חוג אילוף כלבים כבר שנה שנייה? שלישית. אני רק בשנה האחרונה מעבירה אותו, ואני יכולה לספר לכם על המון ילדים שעברו תהליכים התפתחותיים איתנו, מילד שמפחד מכלבים והגיע למצב, בשיעור הראשון הוא טיפס על הגדרות, ממש עבד, ובסוף עד שהוא עזב אותנו, הוא כבר עבד עם כלבים בעצמו, וזה היה פשוט מדהים לראות. ועד ילדים שהגיעו סגורים ולא מדברים, ולא פתוחים חברתית, והכל השתנה, וילדים שעומדים מה זה איפוק, וכל זה הכלבייה נותנת מעצמה מתוך האני מאמין שלה. ואחת הסיבות שאני פה, זה כי אני רוצה שהכלבייה הזו תמשיך לחיות. אם הכלבייה הזו לא תמשיך לחיות, זה יהיה עצוב. זה יהיה קשה, זה יהיה עצוב וזה יהיה ממש חבל. יש בכלבייה הזו אחוז החזרות של כלבים מאוד נמוך. למה? כי לא מוסרים כלב לכל מי שרוצה. אתה בא ואתה עובר אבחון כמו שצריך, ושואלים אותך מה הצרכים שלך ומה אתה יכול להעניק לכלב, ונותנים את הכלב שמתאים, ואחר כך אנחנו נותנים ליווי בעלות מסובסדת של לעזור לאנשים עם הכלב שהם מתמודדים עם בעיות. אבל הכלבייה הזאת צריכה להמשיך לחיות, ואני אומרת את זה בתור אחת שעברה הרבה כלביות בחיים שלה, וראתה מה המקום הזה שווה. יש בו המון ערך. ואני חושבת שכולנו פה, באיך שהחברה שלנו מתקיימת ומתנהלת היום, אני חושבת שכולנו רוצים לקדם בעיקר ערכים, אז תודה שבאתם, ואני מקווה שנמשיך לחיות. תנו לחיות לחיות. תודה רבה, מאיה.